אוקיי. טוב, אז שלום. אני לא יודעת, אתם רוצות להגיד קצת גם כמה הספקתם, או באופן כללי, אם יש איזו שאלה מסוימת שעלתה וככה, או שפשוט או שנתחיל וכבר תראו אותי עלו תוך כדי, תגידו איך נוח או נכון לכן. בסדר? אוקיי, אז אנחנו פשוט נתחיל. בסדר. אז קודם כל, כן, סידרתי את זה ככה שיהיה לנו נוח במצגת, את המקורות המרכזיים, אחר כך אנחנו מקסימום נדפדף גם למקומות אחרים, ונתחיל באמת מכאן. נתחיל באמת השאלה המרכזית שבה נתעסק, שוב נראה כמה נספיק אגב בדברים אחרים, זה באמת איך אפשר, איך זה עובד המנגנון הזה של לחדש חג, ואני אגיד כבר עכשיו שהמחשבה היא, להבין, זאת אומרת, העיסוק בזה בעצם עוזר לנו להבין בכלל את ההסתכלות על תורה שבעל פה. מה מאפשר לחדש חידושים? הרי יש לנו בתוך התורה שבעל פה, יש דברים שהם מסורות, ויש דברים שנלמדו בדרכי הדרשה, אבל יש דברים שהם חידושים מאוד מאוד גדולים. לקבוע חג חדש, זה חידוש עצום. מאיפה, מה פתאום? יש בעל תוסיף, יש כאילו עניינים הלכתיים מאוד לא פשוטים במחשבה של לקבוע חג, או להכניס ספר חדש לתנך, ויש פה... כן, ואלה בדיוק השאלות שעוסקים בהם חז"ל, ואני רוצה להגיד יותר מזה, העיסוק בזה, כמו שאמרתי בעצם גם בפתיחה, הוא לא רק עיסוק פרטני בשאלה של אסתר, זאת אומרת, העיסוק פה במה שקורה עם מגילת אסתר, הוא בעצם מבוא לתורה שבעל פה, בגלל שזאת הפעם הראשונה, יש פה תקדים, יש פה תקדים, ואנחנו צריכים להבין איך מתאפשר התקדים הזה, איך זה בעצם קורה, וחז"ל משתמשים בזה בתור איזשהו case study, שמאפשר להם ללמוד ממנו לא רק לחג הפורים. אז קודם כל באמת, כן, הגמרא שראיתם במסכת מגילה, שכן, שלחה להם אסתר לחכמים כבעוני לדורות, שלחו לה, קנאת מעוררת עלינו לבין האומות. שלחה להם, כבר כתובה אני על דברי הימים למלכי המדי ופרס. עכשיו בואו נראה רגע, כן, מה בעצם הדיאלוג הזה, כן? כי יש פה בעצם שני דיאלוגים. יש את אמר רב שמואל אמר בר יהודה, על דיאלוג מסוים, אין אסתר לחכמים, ויש את החלק אחר כך, אחרי הדיון על מי שמחליפים, אם זה רבי יוחנן, אם זה רבי יונתן, כן, מי אומר את זה בדיוק, של שלחה להם אסתר לחכמים, כתבוני לדורות. זאת אומרת, יש פה בעצם שני דיונים שונים. כתבוני לדורות, זה הקביעה אולי של חג הפורים. כתבוני לדורות, זה יותר מסתמן כמו המגילה. למרות שהדיון הוא כן קשור לכתיבה. זאת אומרת, מה בעצם הטענה? כשהיא אומרת להם כתבוני לדורות, אז חכמים אומרים לה, אי אפשר. למה הם אומרים לה שאי אפשר? אי אפשר בגלל שזה יעורר אנטישמיות. קנאת מעוררת עלינו לבין האומות. זאת אומרת, אם באמת זה שאלות שאני חושבת שבחלק ככה בחלק מהקבוצות הם עלו, זאת אומרת, אם אנחנו שניצחנו את האויבים שלנו, ולא רק שניצחנו אותם, כמו שכתוב בפרק ט' במגילה, כן, הרגו היהודים והבד, לא רק 500 איש, זה בסדר, כן, זה בשושן הבירה, אחר כך יש בשאר המדינות, מדינות המלך מעשו, 57, כן, 5,000 ו-70,000, ובביזה לא שלחו את ידם, כן, זה חשוב, המגילה כל הזמן מדגישה את זה, שבביזה לא שלחו את ידם, אבל האמת היא שזה לא נשמע טוב, עד כדי כך לא נשמע טוב, שעד היום, כן, אתם תשמעו טיעונים כאלה, שזה חג לא מוסרי, שזה חג שאין לאנשים אומרים מה פתאום שנחגוג אותו בכלל, כן, יש פה היהודים טבחו, צריך להגיד פה, מי שאומר את זה פשוט לא קרא את המגילה, כאילו זה קצת לא מסתדר, יש פה הגנה עצמית, כאילו הכי בסיסית, כן, יש פה, כן, כיוון שיש את החוק הפרסי הטיפשי הזה, שאי אפשר להשיב את האגרות הראשונות, אז אוקיי, זה בסדר, אנחנו נאפשר לכם להיקהל ולעמוד על נפשכם, מה לעשות? ובאמת אני חושבת שהמגילה מאוד מדגישה את ובביזה לא שלחו את ידם, בדיוק בגלל זה, שזה לא איזה עניין, כן, של תאוות נקם, וזה לא, הם לא מורזו, כאילו יש פה, אז שוב, אפשר לדון מזה, עד היום יש דיונים על זה, וזה בדיוק מה שחכמים אומרים לאסתר, קנאת מעוררת עלינו לבין האומות, אנשים יגידו שאנחנו אומה רצחנית, תוקפנית, זה מאוד בעייתי לנו, יחסי ציבור לא טובים, וכמו שכבר חלקכם שמו לב, אנחנו גם ממשיכים להיות בגלות אחרי המדינה, המגילה הזאת, כן, הקטי עבדי חשברוש ענן, אנחנו לא יכולים להסתבך איתם, זה לא, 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 לא ישמע, היחסים הבינלאומיים שלנו ייפגעו קשות אם ידעו שאנחנו, כן, מה קרה בעצם, וישאלו אותנו מה זה החג הזה, ואנחנו נגיד, אנחנו חוגגים את זה שניצחנו את האימפריה הפרסית. לא, לא נשמע טוב.
אז היא אומרת להם, שלחה להם, כבר כתובה אני על דברי הימים למלחמה די ופרס, אתם יודעים, זה כמו שהצנזורה בישראל, כן, היום זה כבר קצת פחות, אבל בעבר הצנזורה הייתה מאוד מאוד חזקה, זה היה, אז העיתונאים בישראל היה אסור להם לפרסם משהו, אבל העיתונות העולמית כבר פרסמה את זה מזמן. אז היום כשיש אינטרנט ופייסבוק וזה כאילו לא הרבה, זה מופיע באתר של הניו יורק פוסט וזה ב-CNN, אז מה אם, כן, שידורי, אז השידורים בארץ יגידו, דיווחים זרים אומרים ש... יופי, תודה רבה, זה באמת נורא עזר הצנזורה. זה מה שיש פה, היא אומרת להם, כבר כתובה אני על דברי הימים למלחמת מדי ופרס, זה נמצא כבר בספרי היסטוריה הפרסיים, כן, כתובה אני על דברי הימים למלחמת מדי ופרס, פה זה מאוד משמעותי, תשימו לב, זה כבר פסוק, בסדר? הלא הם כתובים על ספר דברי הימים למלחמת מדי ופרס, זה במגילת אסתר. זה במגילת אסתר, זאת אומרת, האמירה הזאת של אסתר, אבל זה כבר כתוב על ספר דברי הימים למלכי מדי ופרס, כן? זה אמירה שהיא מבוססת על סיפור המגילה עצמו. זה כתוב על ספר דברי הימים למלכי מדי ופרס, ולכן זה לא הסיפור. אז אחר כך, כן, אז סליחה, אז אנחנו, אז הדיון ממשיך. הדיון ממשיך, ואז שלחה להם אסתר לחכמים, כי תבוני לדורות, כן? אני רוצה שרוצה לא רק עניין של לעשות חג חדש, אלא לכתוב מגילה, להכניס אותה לתנך, בסדר, אסתר כתבה, כן, ותכתוב אסתר המלכה, בת אביחי, למרדכי היהודי, את כל תוקף וכולי, אסתר כתבה, מצוין, אבל היא מבקשת שזה ייכתב לדורות, שזה לא יהיה רק דור אחד, ואז אומרים לה חכמים, זאת אומרת, הטיעון הראשון הוא טיעון חיצוני, הוא טיעון, כן, מתחום היחסים הבינלאומיים, הטיעון השני הוא כבר טיעון פנים יהודי, הוא טיעון שאומר, הלא כתבתי לך שלישים, שלישים ולא רבעים. אז כאן באמת הפסוק של משלי כף בית, שכדאי באמת לפתוח אותו, אני חושבת שראיתם אותו גם בדפים שלכם, נכון? היה לכם את ה... כן, הלא כתבתי לך שלישים במועצות ודת, זה במשלי כף בית, ויש פה, זאת אומרת, כאילו יש פה איזה עניין, שאתה, משלי זה, אתם יודעות, כאילו, לא תמיד אפשר להבין את הקשר בין פסוק לפסוק, כן? אבל בגדול יש פה איזה עניין של, כן, של משהו שכותבים אותו שלוש פעמים. מהו המשהו הזה שאותו כותבים שלוש פעמים, בסדר? ושעליו אומרים עכשיו החכמים לאסתר, אבל אי אפשר לכתוב אותו ארבע פעמים. מהו הדבר הזה? בסדר? אוקיי? מהו הדבר הזה ש... עכשיו, זה לכאורה, זה חידה שמה זאת אומרת, איך אנחנו יכולים לענות עליה. אבל איך אנחנו בכל זאת יכולים לענות עליה? אנחנו יכולים לענות עליה בגלל שיש רמז, בגלל שזה לא... יש את ההמשך. עד שמצאו, אופה, עשיתי פה בלגן, עד שמצאו לו מקרא כתוב בתורה. זאת אומרת, ממה שכתוב במשלי, הלא כתבתי לך שלישים, זה יש פה איזה משהו, X, כן? שאפשר לכתוב אותו שלוש פעמים. אבל עכשיו אנחנו מוצאים על אותו נושא של הכתיבה, של הדבר הזה, שאנחנו לא יודעים מהו, ה-X הזה, שאותו צריך לכתוב, אנחנו מוצאים עליו מקרא כתוב בתורה. מקרא כתוב בתורה, כתוב זאת זיכרון בספר. אז קודם כל בואו נבין מה זה ה-X שלנו, מה זה הדבר הזה, שדנים בשאלה מהו לכתוב אותו. כתוב זאת זיכרון בספר, שמות י' ז', זה בהקשר של מלחמת המלאק. כן, כתוב זאת זיכרון בספר, זה אחרי מלחמת המלאק, ויאמר השם אל משה, כתוב זאת זיכרון בספר, ושים באוזני יהושע, כי מחו אמחה את זכר המלאק מתחת השמיים. אז זה העניין, כן, של לכתוב את זכר המלאק. אוקיי, עכשיו זה כבר מתחיל לעשות לנו, כן, קצת יותר סדר, אנחנו מבינים כבר מה הקשר למגילת אסתר, סליחה, זה לא זה נכון, כן, אנחנו מתחילים כבר לעשות פה איזשהו סדר למה שקשור למגילת אסתר, ואני רוצה שנראה רגע שנייה אחורה עוד משהו, הם מביאים טיעון מ... פסוק במשלי, שאומר צריך לכתוב את זה שלוש פעמים, ולא ארבע, זאת אומרת, יש כאן איזושהי הנחה, שאומרת שעד כה, כבר יש לנו שלוש פעמים, שבהם מוזכרת מחיית המלאק, ולכן אין צורך לכתוב את זה עוד פעם. מהם הפעמים שבהם כתוב לנו כבר מחיית המלאק? יש לנו שלוש פעמים שיחסית קל לזכור אותם, נכון? אחת זה שמות י' ז', הרגע דיברנו עליו. השנייה זה מה שקראנו השבת בבית כנסת, נכון? סוף פרשת כי תצא, כן? מה שקוראים בפרשת זכור, מחות עם חיית זכר המלאק. ומה הפעם השלישית? הפעם השלישית זה
מה שקראנו השבת בהפטרה, נכון? בנביאים, כן, מה שקראנו על שאול ועמלק. אז זהו, מספיק, דיברנו מספיק על עמלק, גמרנו, לא צריך אותו, לא צריך פעם רביעית. אבל עכשיו, עד שמצאו לו, כן, לא ברור מי זה המצאו, כנראה חכמים, אנחנו נראה את זה אחר כך בירושלמי, נראה ששם זה מתואר קצת אחרת, עד שמצאו לו מקרא כתוב בתורה. טוב, זה עוד זיכרון בספר. זה יש פה, כן, כשאנחנו מנסים, אתם יודעות את זה, גם בדיונים שיש בגמרא, כשמנסים להוכיח הלכה מסוימת, תקפות של חידוש, האם אפשר לחדש, אם אפשר לחדש, אז מביאים מובאות מפסוקים. אז יש רמות הוכחה שונות. כן, אם מצאתי הוכחה מתנאים, זה לא כמו אם מצאתי הוכחה מהמוראים. אם מצאתי הוכחה מכתובים, זה לא כמו אם מצאתי הוכחה מנביאים, כן, אם זה מדברי סופרים, זה. פה עכשיו מביאים הוכחה, זה אס. כן, כתוב בתורה, נכון? זה ג'וקר, זה מנצח, זה הכי מנצח. כאילו הם מצאים, נשלי כתוב שלוש פעמים. אבל יש לנו פה פסוק בתורה שיכול לעזור לנו. ואם יש לנו פסוק בתורה שיכול לעזור לנו, אז בואו נשתמש בו, בואו נראה איך דורשים את הפסוק הזה. עד שמצאו לו מקרא כתוב בתורה, כתוב זאת זיכרון בספר. כתוב זאת, מה שכתוב כאן, ובמשנה תורה. כן, זה כתוב זאת. יש פה כאילו סופרים פה מילים. כתוב זאת זיכרון בספר. כתוב, שמות י' זין, זאת, במדבר, דברים כף, כף בית, דברים כף בית, אני זוכר כף, אני לא זוכרת. דבר, כן, פרסוף פרשת כי תצא, יכול למחד זכר מלא. זיכרון, מה שכתוב בנביאים, כן, שאול והגג. בספר, נשארנו עם ספר, ספר זה באמת כאילו לכתובים, בספר מה שכתוב במגילה, אז מגילת אסתר תהיה הפעם הרביעית, הנה מצאנו פסוק בתורה, אנחנו דורשים אותו, אנחנו דורשים בנפרד כתוב, זאת זיכרון בספר, צריך כתוב, זאת זיכרון בספר, הנה מצאנו הוכחה, אז זה היה כן, כתנאי, מביאים כאן באמת, יש מדרש תנאים כזה, יש מדרש, כן, מדרש שאומר את זה, כתוב זאת מה שכתוב כאן, זיכרון מה שכתוב במשנה תורה, בספר מה שכתוב בנביאים, דברי רבי יהושע, כאן זה יש, כאן זה משהו שמפרק את זה רק לשלוש, כתוב זאת, כן, משנה, זה משהו שהולך על כתוב זאת, זה שמות, זיכרון, משנה תורה זה דברים, ספר, נביאים, זה דברי רבי יהושע. רבי אלעזר המודעי אומר, זאת אומרת, יש פה באמת מחלוקת תנאים, כתוב זאת, מה שכתוב כאן במשנה תורה, זיכרון, מה שכתוב בנביאים, בספר, מה שכתוב במגילה. זאת אומרת, בעצם כאילו המחלוקת בין אסתר לחכמים, היא מחלוקת תנאים, היא מחלוקת תנאים, זה ממש, כן, כתנאי, שזה כמובן הפוך, כן? אתם בדרך כלל אנחנו רגילים שיש איזו מחלוקת בין המוראים, ואומרים לנו, כן, זה כמו תנאים, יש גם מחלוקת כזאת, פה זה כמובן, כן, מה היה קודם, אבל באמת המחלוקת בין אסתר לחכמים מובאת כאן כמחלוקת תנאים, כלימוד תורה קלאסי, כן, אסתר בתוך בית המדרש. אז זה מסכת מגילה. עכשיו, שכאן אנחנו רואים באמת שוב מאוד מאוד חזק את הדבר הזה, עכשיו בואו נלך רגע את הירושלמי, אני אגיד רגע, שנייה, לפני שאני הולך לירושלמי, אז אני כן רוצה רגע לחזור, לראות רגע את מה את הדיון על אסתר ברוח הקודש נאמר. בסדר? שהיה לנו קודם, אז בואו נעשה רגע, נצא רגע מכאן, ובואו נראה את הדיון הזה, כן, בגמרה שראיתם גם קודם, כן, אסתר ברוח הקודש נאמר. זאת אומרת, הדיון הזה על אסתר ברוח הקודש נאמרה, הוא לכאורה לא קשור, אבל אני רוצה רגע שנראה, כי יש פה כמה דברים שגם אנחנו נפרוש אותם במקבילות, וגם הם מאוד מעניינים לפני עצמה. תני רבי אליעזר אומר, אסתר ברוח הקודש, עכשיו תשימו לב, אגב, שזה חלק ברצף של הדיון, כן, אנחנו דילגנו, אבל זה חלק מהרצף. ברצף של הדיון יש פה באמת דיון בשאלה, אם אסתר מטמא את הידיים או לא מטמא את הידיים, שזה הקריטריון לשאלה אם זה מכתבי הקודש או לא מכתבי הקודש. וכחלק מהדיון הזה יש דיון בשאלה, מה זה משהו שהוא מכתבי הקודש? אם הוא נאמר ברוח הקודש, אז הוא מכתבי הקודש. ואם זה סתם ספר שהתחשק למישהו לכתוב, אז הוא לא הקודש. רבי אליעזר אומר, אסתר ברוח הקודש נאמרה. עכשיו, בספרים אחרים, זה קל להגיד ברוח הקודש נאמרה, כי יש שם השם, ויש כן, דברי שלמה, ויש כן איכה, זאת אומרת, יש שם דברים שהם יחסית, כן, אפשר שם לראות, אבל אין איפה הקדוש ברוך הוא במגילה? אז צריך להוכיח הוכחות, וההוכחות כאן הן הוכחות של ניתוח הטקסט, ניתוח ספרותי. אסתר ברוח הקודש נאמרה, שנאמר, ויאמר אמר המן בליבו. זה מאוד מעניין, נכון? כי כאילו, כן, מה שאנחנו מכירות משיעורי ספרות של מספר כל יודע, אז פה לא מתייחסים לזה, זה לא, ויאמר המן בליבו, מה זאת אומרת, איך אפשר לדעת מה אמר המן בליבו? רק אם יש רוח הקודש, אז אפשר לדעת מה אמר המן בליבו.
רבי עקיבא אומר, זה ההוכחה של רבי אליעזר, רבי עקיבא אומר, אסתר ברוח הקודש נאמרה, שנאמר ותהי אסתר נושאת חן בעיני כל רואה. זה גם מאוד מעניין, כן? איך אתה יודע שהיא באמת מצא חן בעיני כולם? אולי הם סתם אמרו, יאללה, אתם יודעים, נכון? ילד בא אליך ואומרים, תראו איזה ציור יפה. איזה מהמם. נו, זה באמת אומר שכל מי שאמר לו, יאללה, איזה מהמם, באמת התלהב מהסיפור? לא. אבל, כן, הרוח הקודש, אפשר, ברוח הקודש אפשר להגיד, ותהי אסתר נושאת חן בעיני כל רואה. רבי מאיר אומר, אסתר ברוח הקודש נאמרה, שנאמר, ויוודע הדבר למורדכי. כן, שזה זה מעניין, זאת אומרת, ויוודע הדבר למורדכי, על בקטן ותרש, שלכאורה, כן, זה שהוא מקשיב, הוא מקשיב, הוא פשוט שומע. אבל פה יש איזושהי הנחה שיש פה איזה משהו שהוא קצת, כן, שוב, שיודעים מה מורדכי יודע, שיש פה איזה ידיעה בתור משהו שהוא קצת יותר עמוק. רבי יוסי בן דורמסקית אומר, אסתר ברוח הקודש נאמרה, שנאמר ובביזה לא שלחו את ידה. זה מאוד מאוד מעניין, הרי אנחנו יודעים מסיפור אחן, שזה שאנשים אמרו על עצמם שהם לא שלחו יד בביזה, וזה שאמרו להם אל תיגעו בביזה, זה לא אומר שהם באמת לא נגעו בביזה. כי בסדר, אני אומר, בסדר, נכון שיש לנו, אנחנו כולנו רוצים להגיד שכולנו מוסרים, כולנו מתנהגים כמו שצריך, אבל יש דברים, יש דברים, אנשים מתפתים, אנשים לוקחים, איך אתה יודע אם לא מישהו התפתה ולקח, כן? זה לא ששמו שם מצלמות. אז היכולת הזאת להגיד באמת בביזה לא שלחו את ידיו, אנחנו יודעים שבסיפור אחן זה רק כן, אז בביזה לא שלחו את ידיו, זאת ההוכחה שאסתר ברוך הקודש נאמר. אמר שמואל, כן, עד עכשיו זה הכל תנאים. בסדר? אז שמואל לא יכול להיות נוכח בדיון. אמר שמואל, אי הווה יתם, אם אני הייתי שם, הווה אמין המילתא דעדיף המיקול הוא. אני הייתי אומר משהו שהוא עדיף מכל הטיעונים שנאמרו עד עכשיו, שנאמר, קיימו וקיבלו, קיימו למעלה מה שקיבלו למטה, בסדר? קיימו וקיבלו, כן, יש פה איזו הסכמה מלמעלה, אני בכוונה אומרת את המילה הזאת, כי אנחנו נראה אותה בהמשך, קיימו למעלה מה שקיבלו למטה. אמר רבה, לחולו איתלו פירחה, לבר מדי שמואל דלת לפירחה, כן, לתירוץ הזה של שמואל, למה אסתר ברוך הקודש נאמרה, את זה, אי אפשר לפרוך את זה. זה באמת משהו שרק הוא יכול באמת באמת לדעת אותו, כן, והוא יודע אותו כמו שצריך. אז אני כן מדלגת פה על ההמשך, אבל אנחנו רואים פה שכן ראינו את הדיון על כיוון הנדרות, כתבון הנדרות, אבל אנחנו יכולים לבוא ולהגיד שיש לנו פה בעצם גם את ההתייחסות הזאת שאסתר נאמרה ברוח הקודש, כן, שבגלל ש... אסתר נאמרה ברוח הקודש, אז מראש אנחנו מתייחסים אליה מאוד ברצינות. עכשיו בואו נראה את הירושלמי. לא יודעת אם הספקתם להגיע לירושלמי או לא, ממש בסדר גם אם לא, בואו נראה אותו. מה עשו מורדכי ואסתר? כתבו איגרת, ושלחו לרבותינו שכאן, אמרו להם, מקבלים אתם עליכם שני הימים הללו בכל שנה? אמרו להם, לא דיינו הצרות הבאות עלינו, אלא שאתם רוצים להוסיף עלינו עוד צרתו של המה? חזרו וכתבו להם איגרת שנייה. עדיין הכתיב לקיים עליהם את איגרת הפורים הזאת השנית. מה היה כתוב בה? אמרו להן, אם מדבר זה אתם מתייראים, הרי היא כתובה ומעלה בהר חי. הלא הם כתובים, את ספר דברי הימים, מלחמת דעה ופרס. הדברים הם מאוד מאוד מוכרים לנו ממה שראינו בבבלי, נכון? הם מאוד מאוד דומים. אבל, שימו להם שבבבלי, באמת ראינו איזה שני דיונים לכאורה שונים לגמרי, ולא היה ברור למה צריך את שניהם או מה הזיקה ביניהם. מה שקורה בירושלמי, זה שאנחנו הולכים פה לעוד דרשת פסוקים, כן? הרי אמרנו, אנחנו בעצם, הבסיס שלנו, אנחנו מנסים להבין על מה בפסוקים, גם הקריאה של אסתר, של מה אסתר עושה, ואיך אסתר מתנהגת וכו', מתבססת על קריאה בפסוקים של המגילה. אז ראינו כבר את הלא הם כתובים בספר דברי הימים למדי ומדע ופרס, אבל מה יש לנו כאן? יש לנו כתבו איגרת, ויש לנו כתבו להן איגרת שנייה. עכשיו, מי מכם שיצא לה ללמוד את, כן, מגילת אסתר, כן, בתנך, בסדר? כן, את אסתר בתנך, אז באמת בעיה פרשנית מאוד מאוד מפורסמת, שהם מתייחסים אליה הרבה מאוד, זה מה שנקרא בעיית, כן, כפל האיגרות. אז בואו נסתכל רגע עכשיו באסתר פרק ת', בסדר? בואו נעשה את זה רגע ככה, נלך לפה, אוקיי, הנה. וב-12 חודש הוא חודש אדר, ב-13 יום בו וכו' וכו'. בסדר, אני מדלגת פה על כל הדליה פורקה וסרט נאמן וכו', ועוברת באמת לקביעת חג הפורים. כן, אז היהודים כן מבקשים מהמלך, והמלך נותן להם, ועכשיו מה?
אחד נקהל ביום שלו, עשה אותו יום משתה בשמחה, ויכתוב מרדכי את הדברים האלה, וישלח ספרים אל כל היהודים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש הקרובים והרחוקים, לקיים עליהם, להיות עושים את יום 14 לחודש אדר, ואת יום 15 בו בכל שנה ושנה, כימים אשר נחו בהם היהודים מאויביהם, והחודש אשר נהפך להם, זאת אומרת, זה לא רק חגיגות ספונטניות של הניצחון באותה שנה, אלא מכניסים את זה ללוח השנה. כימים אשר נחו בהם היהודים מאויביהם, והחודש אשר נהפך להם יגון לשמחה ומואב ליום טוב, לעשות אותם ימי משתה ושמחה ומשלוח מנות אשתרעו ומתנות לאביהם. וקיבל היהודים, וקיבל היהודים את אשר החלו לעשות, ואת אשר כתב מרדכי עליהם, וכולי. בסדר? על כן קראו לימים האלה פורים, קיימו וקיבלו היהודים עליהם ועל זרם, ועל כל הלווים עליהם ולא יעבור, להיות עושים את שני הימים האלה ככתבם וכזמנם בכל שנה ושנה וכו'. ואחר כך, בסוג כפתת, יש לנו עוד פעם, ותכתוב אסתר המלכה ואת אביחי למרדכי היהודי את כל תוקף, לקיים את איגרת הפורים הזאת השנית, וישלח ספרים לכל היהודים, שבע ועשרים מהמדינה, מלכות אחשוורוש, דברי שלום ואמת, לקיים את ימי הפורים האלה בזמניהם, כאשר קיים עליהם מרדכי היהודי ואסתר המלכה, וכאשר קיימו נפשם את זרם, דבר עצמות לזעקתם, ומאמר אסתר קיים דברי הפורים האלה, ונכתב בספר. מה קורה פה? ויש פה פעמיים, כמעט חוזר על עצמו מילה במילה, כן, מורה כותב, והם קיבלו על עצמם, אמרו איזה יופי, ונחגוג את החג. ואחר כך, מה התחלה עוד פעם? ותכתוב, וישלח, לקיים, ותקיימו, כאילו, מה קורה? אז שוב, אנחנו לא בשיעור תנ"ך עכשיו, כן, ואותי כרגע מעניין מה שאומרים חז"ל, זה מאוד מאוד מעניין באמת, התהליך כמו שהוא מתואר בפרק ט', זאת אומרת, אני אגיד את זה רק בככה, ממש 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 על קצה המזלג, מה שבעצם מתואר שם בפרק ט', מאוד מזכיר את מה שאנחנו מכירים מהדור שלנו מיום העצמאות. יש מי שמתחיל כבר לחגוג את החג, זה מתחיל מלמטה בספונטניות, עושה מנגה, לא יודעת מה, ויש את מי שעוד לעדים וצריך לדון ומותר להגיד הלל ואסור להגיד הלל, וצריך לעשות כמה פעולות אקטיביות, כן, מצד הרבנות כדי לבסס את מעמד החג, ועדיין ימשיכו להיות על זה ויכוחים וכו'. זה ממש מה שמתואר פה. זאת אומרת שיש פה, יש חג ספונטני, יש אחר כך איזה החלטות כאילו שמתקבלות מלמעלה, כן, שמרדכי כותב, אבל זה לא תופס כל כך מהר, לוקח זמן עד שבאמת מפנימים ומוכנים להקל את החג החדש. אז איך בעצם מתמודד פה הירושלמי, ושוב, אנחנו שומעים, רואים את ההד שלו בבבלי, עם הסיפור הזה של כפל האיגרות. אומרים לנו באמת, הם כתבו בהתחלה, איגרת, והם אמרו להם, תשימו לב שזה מה עשו מרדכי ואסתר, כתבו איגרת ושלחו לרבותינו שכאן, כן? אנחנו בירושלמי, אנחנו בארץ ישראל. אז הירושלמי מתאר איך אסתר ומרדכי שולחים מפרס, שולחים לרבותינו שכאן, כאן זה בארץ ישראל. והם שואלים אותם, מקבלים עליכם שני הימים הללו בכל שנה ושנה? ואז הם אומרים להם, החסרות לנו צרות, יש לנו כוח עכשיו, לה, כן? אתם רוצים להוסיף עלינו עוד צרתו של המן, ואין כאן רק רומזים כאן מה הבעיה, מה מפריע להם, כן? לא, זה לא שהם ראו, תפסו את לשלוח מנות בתור איזה צרה נורא גדולה, אלא בעצם מה שראינו באופן מפורש יותר בבבלי, כן? אז חזרו וכתבו להם איגרת השנייה, ומה היה כתוב בה? אם מדבר זה אתם מתייראים, אתם מפחדים, הרי כתובה ומעלה בארכיים, ארכיים זה מה שאומרים, ארכיון, כן? יש בה ארכיון הפרסי, הלא הם כתובים על ספר דברי הימים לכם עדה הפרס, זה כבר נמצא בארכיון, אז ממילא זה כבר כתוב, ולכן היה לכם אלף אחד, תקבלו עליכם את החג השני. אבל אז, כן, עכשיו פה, בבבלי, הוצגה הבעיה, מה הבעיה אם לקבוע חג חדש, של אין לנו מקור לחג הזה. שוב, אני רגע עכשיו כבר מתחילה לקחת אותנו לעולמות האלה של תורה שבעל פה. אתה לא יכול להמציא חג חדש, אם אין לך מקור לזה, אתה צריך מקור. אז בבבלי ראינו מה המקור, מחות עם חיית זכר המלא. בסדר? כאן יש לנו באמת, כאן מוצגת, אז באמת הבעיה מוצגת, כן? זה ההמשך של ירושלמי, רק פירקתי את זה ככה במצגת שזה יהיה נוח. רבי שמואל בר נחמן בשם רבי יונתן, 85 זקנים, ומהם 30 וכמה נביאים, היו מצטערים על הדבר הזה. אמרו, כתיב אלה המצוות אשר ציווה השם את משה. אלו המצוות שנצטווינו מפי משה, כך אמר לנו משה, אין נביא אחר עתיד לחדש לכם דבר מעתה. ומרדכי ואסתר מבקשים לחדש לנו דבר. הרי אנחנו יודעים שאם בא מישהו ואומר שהוא מביא תורה חדשה ואחרי זה, אז הוא נביא שקר. אנחנו, כן, זה, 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 זה משהו שאנחנו חייבים להדגיש אותו. כן? בוא נגיד ששתי הדתות הגדולות, כן, אלה זה בדיוק הסיפור שלהם. הם באים ואומרים, סבבה, התורה שלכם, גם המוסלמים אגב. התורה שלכם אין בעיה, אבל פשוט יש לנו נביא חדש, שהוא רק יעשה כמה שינויים. בואו תזרמו, מה הבעיה שלכם? כן, אבל לא, אין נביא אחר
אגב, גם אצלם, אבל הנביא שלהם הוא האחרון, כן? הם הרבה פעמים נעלבים, מוסלמים שאנחנו לא, אצלם זה הרי מוסא, איסא, כן, ומוחמד, ואצלנו לא, אצלנו רק מוסא. כי שוב, כן, אין נביא עתיד אחר, עתיד לחדש לכם דבר מעטה. איך אתם יכולים עכשיו לבוא ולחדש דבר, וגם הנביא, גם, אולי גם הנביאים היו רוצים, אולי מישהו היה רוצה לחדש חג, זאת אומרת, פה באמת מוצגת במלוא חריפותה הבעיה, אלו המצוות נצטבנו מפי משה, ולא אחרות, כן, בל תוסיף, זה עניין מאוד מאוד חמור. אז עכשיו באמת, כן, הפתרון הוא מה שראינו קודם, באמת הפסוק הזה שראינו אותו, הפסוק שמופיע בשמות י' ז', כתוב זאת זיכרון בספר, לא זזו משם נוסעים ונותנים בדבר, זה היה מסע ומתן, מה זה מסע ומתן? מסע ומתן התחתי. יש פה איזו תחושה שלא יכול להיות, שאנחנו לא יכולים לעבור על הדבר הזה, שחייבים לציין את האירוע הזה באיזשהו אופן. עד שאיר הקדוש ברוך הוא את עיניהם, ומצאו אותה כתובה בתורה ובנביאים ובכתובים. עדיין דכתי, וזה כמו מה שראינו קודם, ולא אומר השם על משה, כתוב זאת זיכרון בספר. פה הדרשה היא קצת שונה, זאת זה תורה, כמעט את אימא, וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל. שימו לב, אז בבבלי לא ראינו למה להגיד שזאת זה ספר שמות וספר דברים. פה אומרים לנו למה, זאת זה רמז לתורה, וזאת התורה אשר שם משה, אז זה מה כתוב בתורה. זיכרון, אלו הנביאים, אז נדברו יראה השם איש של ראהו, והקשב השם וישמע ויכתב ספר זיכרון לפניו, כן, בספר מלאכי, מכנה את כן, הכתיבה של ספרי הנביאים זיכרונות. בספר אלו הכתובים, ומאמר אסתר קיים, דברי הפורים האלה ונכתב. כוחה מעצמה, כן, זה להשתמד בזה, אבל יש פה, זה הבסיס פה של הדרשה. אבל תשימו לב לעוד משהו מאוד מאוד מעניין. אמרנו שאנחנו, יש פה מוטיבציה חזקה לחדש את זה. זאת אומרת, אנחנו מבינים שצריך לחדש פה חידוש, אין לנו רשות לחדש חידוש, אז איך בכל זאת נחדש חידוש? אני אגיד את זה עכשיו בוטה קצת, בסדר? אנחנו נטען שהוא לא חידוש. זה מה שבעצם עושים פה. אמרנו, מה פתאום? זה בכלל לא חידוש. זה מאז, זה תמיד היה ככה. סליחה שאני זה, כן, שוב, אתם צעירות, אתם לא זוכרו, אני זוכרת, וואי, איך אני יוצאת המסכן, הפחד. אבל את הוויכוחים בהתחלה על קריאת מגילה של נשים. בסדר? ואחד הטיעונים הכי מרכזיים היו, שזה לפרוש מהציבור. שאומנם לאישה מותר להוציא נשים, כן, דברות על הסטיונזים כרגע, לפי ספרדים אפילו יותר, אומנם, אבל זה לפרוש מהציבור. ואנחנו אומרים, סליחה, יש מניין מוקדם ומניין בזה, והעשרה שנוח להם לעשות את המניין ליד הבית, כי הם ממהרים לידים, והאלה שפה, והרב בבניין לידי, כל שנה בבוקר פורים, 10 נשים מתכנסות אצלו בבית, שהוא יקרא להם, כי ככה נוח להם להתחיל את המשלוחי מנות, זה סבבה, אבל כשאנחנו רוצות לקרוא לבד, פתאום אסור לפרוש מהציבור. כאילו זה לא חדש שיש קריאות לנשים. זה לא חדש. בסדר? גם ככה, עד הייתי אז עם תינוקות, גם ככה אני לא נמצאת בקריאה של כולם, אני הולכת לקריאה של אחר כך. כל הסיפור זה מי יקרא לי גבר או אישה, כאילו מה? בסדר? זאת אומרת, באמת, הרבה פעמים, הדרך ליצור חידוש. אותו דבר יום העצמאות. בסדר? יום העצמאות, הרי מה הטיעון? שיש לנו עיקרון שאומר שעל הצלה ממוות לחיים, גם במסכת מגילה, על הצלה ממוות לחיים אומרים הלל. על הצלה ממוות לחיים אומרים הלל. זה לא ככה, זה לא חדש. לא המצאנו אמירת הלל באיזה חג ציוני שמתחשק לנו. הייתה פה הצלה ממוות לחיים, ועל זה אומרים הלל. זהו, נקודה. זה לא חדש בכלל. זה בדיוק מה שיש פה. בסדר, הדרך לחדש משהו היא לבוא ולהוכיח שזה לא חדש. אבל תשימו לב יותר מזה. בשביל להצליח למצוא את ההוכחה ההלכתית הזאת, יש פה מסע ומתן, לא יודעת אם יצא לכם פעם להיות באיזה, באמת הרבה פעמים יש דיונים על השתלת איברים, עכשיו יש את הדיון ממש מסעיר על הסיפור של הבשר המלאכותי. אז מה עושה פוסק מול מציאות חדשה שלא הייתה מוכרת בעם ישראל? הוא צריך לחפש איזה סוגיה הלכתית יכולה להיות רלוונטית לדבר הזה, סוגיה הלכתית ישנה. יש תשובה נפלאה של הרבנית חנה גוני גרדייפוס, פשוט של מסיבת נפש, שהיא כותבת שם, שאני נורא אוהבת אותה, אז אני מצטטת אותה המון, ששואלים אותה להתפלל עם תינוק על הידיים. והיא הולכת בין השאר, יש לה שם דיון הלכתי ארוך, אבל היא הולכת בין השאר לסוגיה במסכת סוכה, על זה שלהתפלל עם 4 מינים על הידיים, זה לא הפרעה לתפילה, אלא ההפך, כי אתה, זה חלק מצמחת החג. והיא מעלה שם סברה, חמאות בזהירות, היא מעלה שם סברה, שלפעמים להתפלל, אם זה התינוק שאת עושה עליו בייביסיטר, זה באמת בעיה, ואת רק רוצה שההורים שלו יחזרו כבר. אבל כשזה התינוק שלך, יכול להיות שזה לא מפריע לתפילה, אלא רק עוזר לה. כי על מה את מתפללת בסוף? וזו תשובה כל כך יפה, אבל אני אומרת, מה העניין? העניין הוא למצוא את הסוגיה שתעזור לי להכריע במציאות חדשה. בסדר? אז פה, ותראו איך זה מוצג יפה.
הם מצאו את הכתובה בתורה, בנביאים ובכתובים. זה היה בתורה. אבל כדי שהם ימצאו את זה, כדי שהם יראו, שאפשר לחדש את החידוש הזה באמצעות מה שכבר כתוב, כן, אז צריך סייעתא דשמיא. הקדוש ברוך הוא האיר את עיניהם, ומצאו את הכתובה. ורוצים עוד משהו אקטואלי, בדיוק שמעתי ככה, הרב מלמד מדבר על זה, שיש תשובות ויש שוטים שמתייחסים לגיור אנשים מסורתיים, והוא באמת חקר את עיניה, כן? יש פה איזה עניין של פתאום לגלות תשובות קיימות על נושא חדש ומסיר, ופתאום להגיד, היי, יש עוד שיטה הלכתית, אולי לא היינו מודעים אליה. אז זה פה בירושלמי, בואו נמשיך רגע. ובאמת, רק מה הבעיה? שוב, כמו שאמרנו קודם, אמרנו, יש פה מגילת אסתר, כן, קיים דברי הפועלים האלה ונכתב בספר, ואמרנו, נו, בסדר, אבל זה לא חוכמה. אתה מוכיח שאפשר לכתוב את מגילת אסתר מפסוק במגילת אסתר? מה נסגר? אז תשימו לב, הגמרא, זה בדיוק ההמשך לכיוון של הגמרא. כן, גמרא מאוד מפורסמת, רב ורבי חנינה וכולי, אמרו, המגילה הזאת נאמרה למשה מסיני, אלא שאין מוקדם ומאוחר בתורה. כן, אז יש פה איזו תפיסה שבאמת, שימו לב, אבל זה בדיוק אותו מנגנון. מגילת אסתר החדשה היא בעצם נאמרה למשה מסיני. היא בעצם ותיקה, היא בעצם ישנה, זה לא חידוש. כן, ואחר כך, כן, שכל הנביאים והכתובים עתידים להיבטל וכולי, וגם המגילה לא תיבטל וכן הלאה. אוקיי, בואו תשימו לב שמה שהופיע, זה מאוד מעניין, שמה שהופיע בתור, כן, הבעיה כאן, ש85 זקנים ומהם 30 וכמה נביאים היו מצטערים על הדבר הזה, בבבלי אנחנו מוצאים את זה בהתייחסות, כן, 48 נביאים ו7 נביאות נתנבו להם לישראל, אז אנחנו מאוד מוכר, וזה ככה אני עוד מתלבדת, אבל יכול להיות שזה מה שנעשה בשבוע הבא, את הדיון על 7 נביאות, שהם בקשו מישראל לחזור לתשובה, ובסוף רק שרת הטבעת, כן, של ויסר המלך את הטבעתו, זעזע אותם, אבל פה יש משהו אחר במגילה יהודה עליהם, ולא פחתו ולא הותירו על מה שכתוב בתורה, חוץ ממקרא המגילה. מה ידרוש? אמר רבי חייא בר אבין, אמר רבי יהושע בן כורחא, ומה מעבדות לחירות אמרינן שירה, ממיתה לחיים לא כל שכן? זה ממש מה שאמרנו על יום העצמאות, כן, ושוב, אז מה הלימוד? והסקת מסקנות מפסח לפורים. אם מעבדות לחירות אמרינן שירה, ממיתה לחיים לא כל שכן. אבל אמרנו שלא אומרים על הלפורים, נכון? רב נחמן אמר, קריאתה זו הללה. כן, קריאת המגילה, זה לא רק על לכתוב את המגילה, פה זה גם על האם אפשר, כן, על המצווה של קריאת מגילה. קריאתה זו הללה, כן? אז גם הדבר הזה נמצא כאן. הדבר נוסף שנמצא בירושלמי, והוא קשור גם להקשר ברות רבה, וככה אנחנו נעשה את זה יחסית מהר, נסיים עם זה, הסיפור, זה, הבאתי את זה כאן מתוך רות רבה, אבל יש לזה מקבילה גם בירושלמי, שבעצם מונים כמה דברים, שוב, זה רשימות שונות, בכל מקום הרשימה מופיעה קצת אחרת, דברים שגזרו בית דין של מטה והסכימו עמהם בית דין של מעלה, ומביאים לזה הוכחות מהפסוקים. אז ברות זה מופיע בהקשר של, ויאמר לקוצרים השם עמכם, ויאמרו לו יברכך השם, שיש פה בעצם שימוש בשם השם בשביל להגיד אהלן מה נשמע. מה פתאום, האם זה שם, אז זה אחד הדברים שמובאים כאן, שאלת שלום בשם, ומגילת אסתר, ומעשרות. בסדר? אז בואו, כן? אז ברות רבה, הסיפור הזה מופיע באמת, ושם מאוד מאוד ברור, ההקבלה בין האגרות הראשונות לאגרות השניות. מה עשו מרדכי ואסתר? שוב, ראינו כבר, כתבו איגרות, שלחו לכל בני הגולה, אמרו להם, מקבלים עליכם להיות עושים, שלחו ואמרו, לא דיינו לעשות, שלחו ואמרו להם, פה זה הכל בתוך האיגרת הראשונה עדיין. חייכם, אם מן הדבר הזה אתם מתייראים, הרי היא כתובה בארכיים, כמו שאמרנו, זה כבר כתוב בספר דברי הימים למלכי מדע ופרס. מה עשו? כן, ופה הכל זה מתייחס לטיעון החוץ יהודי. מה עשו? כתבו איגרת שנייה, וכאן האיגרת הראשונה באמת מתייחסת כולה לחוץ יהודי, והאיגרת השנייה לפנים יהודי. ושלחו להם לקיים את דברי, את איגרת הפורים הזאת השנית. ושוב, גם כאן, 85, אין לו נביא את זה, ומרדכי ואסתר מקשים עליו בקשר לדבר חדש, עד שהעיר הקדוש ברוך הוא את עיניהם, ומצאו את הכתובה, ממש, כן, מקביל למה שראינו, ובסוף, אני רוצה, כן, ממש ממש מקביל לירושלמי, כולל גם החיבור של המגילה שנאמרה למשה, אלא שאין מוקדם ומאוחר בתורה, ומניין שהסכים ברוך הוא עמהם, וכאן אנחנו סוגרים מעגל עם מה שראינו בהתחלה בבבלי, אמר רב, וקיבלו היהודים אין כתיב, אלא וקיבל. רובן, רבן של יהודים קיבלו. כן, אני מחזירה אותנו רגע, בבבלי זה היה קצת אחרת. בבבלי מה שאנחנו ראינו היה, לא פה,
ברגע, מה שראינו בגמרא עצמה, ראינו את כן, אסתר ברוח הקודש נאמרה, והאמירה של שמואל של קיימו וקיבלו, קיימו למעלה מה שקיבלו למטה. כאן זו דרשה דומה עם רעיון מעט אחר, הדרשה שיש לנו כאן, הרעיון שיש בה, זה, כן, רגע, וקיבל היהודים את אשר החלו לעשות. כן, אם יש פה מישהו שקורא את פרק ת', אז זה תמיד מבלבל, ובכתיב זה קיבלו היהודים, וכתוב, בכתיב כתוב וקיבל, כן, אין וב. קיבלו היהודים את אשר החלו לעשות, אין וב. רבן של יהודים, זאת אומרת, זה כאילו זה רומז לקדוש ברוך הוא. זה לא היהודים, אלא מישהו אחר קיבל, כן, שזה היה הקשר שלנו כל הזמן. דברים שנוצרו מלמטה, בסדר? אבל, כן, הסכימו עם האם מלמעלה. בית דין של מטה גזר את זה. זה חידוש, זה תורה שבעל פה. אבל אנחנו כל הזמן מחפשים, א', מנסים כן לאגן את זה. אנחנו לא מחדשים חידושים חצרי בסיס. אנחנו כדאי לפסוק הלכה חדשה, אנחנו תמיד צריכים לאגן את זה במסורות קיימות, בפסוקים, בדרשות פסוקים, בדברי תנאים, בסוגיה קיימת וכולי, זה המנגנון. והדבר הנוסף, אנחנו כן, יש איזה לפעמים תחושה כאילו של, האם יש לנו איזה דרך לגלות שהקדוש ברוך הוא הסכים. שהקדוש ברוך הוא אומר, כן, אני שמח בזה. כן, זאת שאלה מאוד מאוד מעניינת, גם שאלה פילוסופית מעניינת, כן? האם יש דברים שאנחנו יכולים ממש לראות במציאות ככה, שהנה שהקדוש ברוך הוא קיבל היהודים את אשר החלו לעשות, זה מה שפתחנו איתו, כן? שגם בגמרא במסכת שבת, של הדור קיבלו, בימי אחשוורוש, קיימו וקיבלו היהודים, קיבלו מה שקיבלו כבר, אבל תשימו לב, עכשיו אחרי שעשינו את כל המסלול הזה, שבעצם יש קשר, שבעצם יש חיבור בין קבלת התורה שבכתב לקבלת התורה שבעל פה, שכשהם מקבלים על עצמם את דברי הפורים, אז חז"ל כל הזמן מדגישים שהקבלה הזאת של ימי הפורים, היא הולכת יד ביד עם הקבלה של התורה שבכתב. אתה יכול לחדש את החג הזה, והאסתר יכולה להגיד, כתבוני לדורות וכיווני לדורות, שיש לה כן את קבלת התורה. ומגיע מקבלת התורה, ומשם באמת פורים יוצר את האחדות הזאת, שבין התורה שבעל פה, לתורה שבכתב. אז אנחנו נעצור פה, אני ממש ממש ממליצה, מי שבאמת הקטע האחרון ששמתי לכם, מדף תתוו או תציין, אני לא זוכרת כבר, על מרה אתה אסתר שזימנה את המן, תנסו ככה לראות את השיטות השונות שם, זה מרתק, לא הגענו לזה פה, זה ממש ממש אני ממליצה, אבל כן, אנחנו עוצרים את השיעור פה,